בעוד קצת פחות מחודש הגיעו ארצה כוכבי הטלנובלה הארגנטינאית כמעט מלאכים להופעות בישראל. זה יקרה בפורים, בהיכל נוקיה, וזו הזדמנות מצוינת לבדוק מה שלומם. אז בואו נגיד בואנס נוצס לרוצ'י, ניקולס וללי, אולה צ'יקוס, קומה אסטן. יפה, אני מבין שאתם חוזרים לישראל שוב. כמה פעמים הייתם פה, אתם זוכרים בכלל? כמה יצא לכם כבר להיות? כי זה לא פעם ראשונה. Yo creo que le he ganado a todos, pues yo tuve cinco. Sí, yo dos. Yo dos también. אז ללי, את מנצחת בקטגוריה הזאת ויש לך שתי נקודות. מזל טוב. יש לכם תוכניות מיוחדות לביקור הפעם? משהו שאתם רוצים לראות, שביקשתם לראות, שיקחו אתכם אליו? יש משהו כזה? A mí me gustaría, me encantaría ir al Mar Muerto, porque ellos fueron, pero cuando nosotros fuimos, los tidenses teníamos que hacer otra cosa, y los chicos fueron al Mar Muerto, y yo no tuve la posibilidad de conocerlo, así que a mí me gustaría ir ahí. Oh, yo playa, quiero tirarme a tomar sol ahí al borde del Mediterráneo, está buenísimo. כן, יש משהו שהתגעגעת אליו מהביקורים הקודמים כאן, נגיד איזה מאכל? אל באנוש. לא, yo creo que todas las cosas que probamos eran bastante ricas. Les gusta, por ahí mucho picante, y por ahí yo no estoy muy acostumbrado, pero sí, probamos de todo, ¿no? Sí, es que yo no sé el nombre, pero era pita, ¿es el pan? Pita. Pita. Pita, y había como muchas cositas como para mojar y comer. No me acuerdo los nombres, pero... חומוס, איתה? סלטים. חומוס, איתה פה גוסס, מה היה פרסיום, מוי מוי ריקו. כן. אני, כמה זמן אתם תשארו פה איתנו? Vamos una semana, vamos a estar el sábado 19, con tres shows, así que invitamos a toda la gente que venga. 12, 16, 30 y 20 horas, en el estadio Nokia. Sí. Vamos para Purim, ¿no? כן, זה פה. או, דפרסרוס? לא זה. טוב, הבנתי שאתם קניתם שיחון עברי ספרדי כדי להתכונן לביקור הזה בישראל. זה עוזר לכם? למדתם משהו בעברית? Siempre estamos atentos a aprender algo más, ¿no? Sí, sí, vamos como aprendiendo como palabras aisladas. Y yo creo que dentro de 10 años vamos a tener todo junto y vamos a poder hablar. כן, מה כבר למדתם להגיד בעברית, אגב? אני אוהבת אתכם. יפה. זה פרסה. זה importante, por eso. תודה רבה. נכון. שלום. שלום גם לך. כמעט מלאכים. בבקשה. תודה. שתיק את כולם. עוד בידור. עוד בידור, יפה מאוד. אני רואה שלא למדתם קללות, שזה מאוד יפה. אתם יודעים שאם הייתם נשארים קצת יותר בארץ, הייתם יכולים לראות כאן הופעה של מישהו מאוד מיוחד, של ג'סטין ביבר, שהוא מגיע לישראל להופעה. כן, ללי. כן, כן. אתם מכירים אותו? אתם אוהבים אותו? Sí, sí. Me parece que es muy meritorio, que es muy chiquito y hace su show y está ahí solo y tiene mucha energía y tiene muchos fans. כן, טוב, אנחנו כמובן מחכים לכם יותר. Saludamos ahora en este video, pero nos vamos a ver muy pronto. כן, נכון. אני רציתי לשאול אתכם, אגב, בהופעות שלכם, הקהל רוב הזמן צורח. זה לא מפריע לכם קצת לשיר ולרקוד על הבמה? Esa es nuestra energía para movernos. Sin esa energía, sin esos gritos, no creo que no podríamos... No, por favor, sigan gritando sí, mucho, por favor. Euforia. Ok, קיבלנו, תודה רבה לכם. נתראה בפורים, חברים. אנחנו כבר ממש מחכים לראות אתכם. שלום לכולם, נתראה בפורים.